אוקיי, אז מה קורה כולם כאן? עומרי, זה סרטון חדש שאני מעלה, ובסרטון הזה אני בעצם אלמד איך אני עושה בעצם שרת במיינקראפט על שרת ביתי, שזה פשוט להפעיל משהו וזה עושה לכם שרת ביתי. כמובן שהשרת הזה תופס לכם רע מהמחשב וזה די בעייתי. אוקיי, אז בואו נסביר לכם טיפה כמה דברים על השרת. דבר ראשון, על מנת להדליק את השרת אתם תקבלו ווינרר עם הקובץ התיקייה הזאת, עם תיקייה. בתוך התיקייה יימצאו הקבצים האלו. הקבצים האלו קבצים של שרת בעצם, שפשוט אחרי שהפעלתי אותו. ככה לא תצטרכו לאשר את היולה או משהו אחר. אוקיי, אז אתם מעבירים את התיקייה עצמה, לא את כולם, פשוט יש את כולם בתוך תיקייה, וזה יותר נוח להעביר את התיקייה לשולחן עבודה, או לכל מקום שאתם רוצים לאחסן אותה. כמובן, אני חייב להזכיר שזה תופס לכם רם מהמחשב. אוקיי, הדבר השני שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על הסטארט. הסטארט הזה בעצם פותח לכם CMD כמו שאני אראה עכשיו. וה-CMD הזה הוא סוג של הקונסול שלכם. אוקיי, אז עוד כמה דברים לפני שאנחנו מדליקים את השרת. כאן זה הפלאגינים, אתם שמים אותם, מה שאני מלמד בכל סרטון, אתם פשוט לוקחים את הקובץ, שמורידים אותו מבאקי, שמים אותו פה, מדליקים את השרת והוא יוצר לעצמו תיקייה. סרבר פרופרטיז, בואו נעבור טיפה על סרבר פרופרטיז על מנת שנוכל להתחיל את עצמו. אוקיי. Hello Nether, שזה אם אתם רוצים שיהיה גיהנום, אז אני true, זה כאילו זה כן, אני רוצה. level name זה איך אתם רוצים שיקראו למפה, אצלי זה world, זה הדיפולט. אם תשנו לדוגמה אומרה, זה יהיה אומרה מקף תחתון נדר, אומרה מקף תחתון דהן. לעשות שאפשר לעשות פליי לדוגמה, זה אומר שלדוגמה אם יש בן אדם שהוא בדיפולט והוא בפליי בשרת שלכם, דוגמה אקר, אז שהוא עף, אז זה לא אומר לו fly is not enabled in the server, זה פשוט לא מוציא אותו ונותן לו להישאר פליי. הודעות של player achievements זה ממש מומלץ לעשות false, כי לא מעניין את השרת שילד עשה achievement. הפורט של השרת level type default זה כמו שהראיתי למעלה, אני חושב, אני לא בטוח. enable record אין לי מושג, אני לא יכול להגיד לכם מה זה. force game mode אין לי מושג. level seed, אם יש למישהו seed שזה מספרים כאלה שאתם צריכים, אתם פשוט רושמים אותם פעם. server IP, אם יש לכם שרת המאצ'י אתם רושמים פה את של המאצ'י, את ה-IP של המאצ'י, ואז שולחים לחדרים, ואז אומרים לחברים שלכם את החדרים של המאצ'י. במידה ויש לכם שרת פורטים אתם לא שמים שם את ה-IP בכלל, וכמו שיש לי שלא צריך. כמה הכי גבוה שאפשר לבנות? 256 בלוקים, אני חושב שזה מספיק. white list, אם אתם רוצים שיהיה white list אתם עושים true, אם אתם לא רוצים אתם עושים false, וזה white list מילי, זה white list שאתם חייבים לעשות אותו ב-reload על מנת לבטל אותו, כדי לעשות פה את זה. spawn NPCs, אני לא כל כך יכול להסביר מה זה, כי אני לא רוצה להגיד לכם שאני לא כזה טוב בו. spawn animals, אם אתם רוצים שמובים ישתגרו. אונליין מוד, זה דבר ממש חשוב, זה אם לדוגמה אתם רוצים שיהיה מקוריים בשרת, אתם עושים true. אם אתם לא רוצים אתם עושים false, אז אני רוצה רקונפק, לדוגמה ואתם רוצים שיהיה לכם רקונפק פרטית לשרת שלכם, אז בואו נעשה חדש. לדוגמה יש לי מיינקראפט רקונפק 1.7, לא יודע, חשבתי גרוע. אני מוריד אותה, download now, לא, אני אפילו לא צריך להוריד אותה, בואו אני אסביר לכם מה אתם רוצים אותה. שים איתה, סליחה זה זה, הנה, בואו נראה אם זה זה שמוריד, כי אנחנו צריכים את הקובץ שמוריד. וואו, מרגש. אוקיי, בואו נחפש אחד אחר. מיינקראפט הנה רסוף ספק 1.7.
יצירת אונליין טקסטור פק, מצאתי. אוקיי, אז לדוגמה זו ההורדה. וואו, הטקסטורה הזאת שוקלת כמויות. אתם לוחצים העתק כתובת קישור, הולכים לזה ועושים קונטרול V. PvP אם אתם רוצים שיהיה PvP אסטרו, אם אתם רוצים רק ברגיון אתם עושים רגיון. Difficulty זה Peaceful Art, זה כאילו הרמה של המשחק. Enable Command Block אם אתם רוצים שיהיה Command Block מופעל בשרת אתם עושים Pro, אם אתם לא רוצים לעשות Pro. Server Name, הרבה פלאגינים אומרים עושים לכם סרבר, עושים לכם לפי השם של השרת, אני עושה אומרקראפט, בדרך כלל זה רשום unknown name. Game Mode אם אתם רוצים שיהיה Game Mode 1 לכולם, אם אתם רוצים שיהיה Game Mode 2 לכולם, אם אתם רוצים 0 לכולם, אם אתם רוצים 3 לכולם, ב-1.8 כן. Max Players, כמה אנשים יש, כאילו Max, ואם אתם רוצים שמובים ישתגרו, וספאון פרוטקשן, כאילו כמה בלוקים מהספאון אתם רוצים שלא יצליחו לשבור אם אתם בוונילה לדוגמה. מוטד, אם אתם רוצים מוטד אז Welcome to Omra does plugins. Ctrl S. סליחה, אני מקליק את השרת. וכמו שאתם רואים נדלק לי פה הדבר הבא, והוא טוען וטוען וטוען ונדלק. אצלכם תתנהל טיפה יותר הרבה זמן בגלל שזה טוען גם את המפות, אז אני אכנס בלוקלוס ושואל אותי אם אני רוצה את המפה, אני אגיד כן, את הטקסטורה. אני חושב שזה אפילו יקריס לי את המיינקראפט מרוב שהיא כבדה. הנה אפילו גם לא עובדת, לא נראה לי שזה מאפשר אותה. אבל הבנתם את הקטע, כמובן שאתם יכולים לעלות גם טקסטורה לאינטרנט ואז פשוט להעתיק את זה שלה. אוקיי, OP, Game Mode 1. אני כבר OP, זהו. אוי זו, וואו. טוב, הבנתם את הקטע? אופס, הורדתי לעצמי אופי. ופה OP לדוגמה, Omra does plugins. והביא לי OP, אני יכול לעשות לדוגמה say hello. tell Omra does plugins. tell Omra does plugins, נננה. וקונסול. אז זהו, בואו נקרא סלש סטופ, לא בלי סלשים, זהו, אז סיימנו פה. זהו, אז אתם תקבלו את הקובץ הזה, אני מקווה שתהנו איתו, אני מקווה שהבנתם. אם לא הבנתם, תגידו לי בסקייפ, אני מבטיח לעשות אפילו עוד סרטון. ומשהו חשוב שאני ככה חייב להגיד לסיום, כבר הרבה מתלוננים שמוסיפים אותי בסקייפ, אז אני לא עונה לכם. בואו נסביר לכם למה אני לא עונה לכם. אני פתחתי ערוץ על מנת שאוכל לעזור לכם דרך הערוץ ולא דרך הסקייפ. אם הייתי רוצה הייתי פשוט מפרסם את הסקייפ שלי וזהו. רק מפרסם וזהו. אני נותן את הסקייפ שלי כדי שתגידו לי, לדוגמה לימדתי גרופ מנג'ר. לא אם לא הבנתם, כי להבין זה סרטון, אפשר להסתכל עוד פעם ולהבין. רק אם יש משהו בגרופ מנג'ר שלא לימדתי לדוגמה. משהו שלא עשיתי. אז את זה אני רוצה שתסבירו לי, שתגידו לי בסקייפ. לא תתחילו להתלונן ולהגיד לי בושה וחרפה, למה זה קרה לי הרבה פעמים. אז מצטער שככה עשיתי את הסרטון, את הסוף של הסרטון כזה ככה. אבל זהו, אז תודה שצפיתם בי, אני מקווה לסאב לייק, כל מה שאתם רואים. אוקיי, אז תודה שצפיתם בי, יאללה ביי.